שלום, אני גלבוע, אני אוהב, ואני חבר. אל תחשבו, אני לא חולה נפש. אני לא אבא קריר, ואני לא עומרי זר. אני כולה מישהו אחר. מישהו שאתם לא מכירים. אני מעלה סרטונים לרשת. אין לי, משעמם לי כרגע, אז אני לא יודע מה אני רוצה. אגב, אני רואה את מה שאתה עושה. כן, אתה, משה, עם השיער הירוק. לך עם הבולבול הירוק שלך לפארק. למה? כי הרבה אנשים יאהבו אותו. זה לא, זה השיער שלך. אז אותו לא יאהבו, אותו כלבים יאהבו. בסדר, הבנתם? אז בהתחלה אני עושה סלפי. זה המדרך לסלפי. עושים סלפי, מצטלמים, והנה עשיתי סלפי. סתכלו את המראה, איזה חתיך אני חתיך. רואים אותי, הנה אני זז, הנה אני רוקד, רואים? סלפי עם עצמי. עצמי לא מראה את הפנים. בעיה. טוב, שלום לכם ילדים וילדות, אני רפי גינת, אני קפלן בן כלבן. אין לזה קישור ואין קישורים. אני סתם שמן שבדק ומדבר בצורה רצינית. אני לא קומדיאן. אז עזבו אותי לנפשי, אני הולך להתאבד אחרי הסרט. סתם נראה לכם? בטח כולכם התרגשתם מזה שאני אתאבד, אבל לא, אני לא. אני אומר שאני פשוט, אין מה לעשות. לא נשאר לי כסף, זה אני פשוט עם א', אין לי כסף. הנה השמש, רואים אותה? מאחוריי. לא, זה סתם מנורה. סתם, אני לא חולה נפש. עזבו אותי לנפשי אלכסמה. בסדר, אז באתי לדבר איתכם על היום על פסיכולוגים. אני צריך פסיכולוג. סתם, נראה לכם, אתם צריכים פסיכולוג, ובגלל זה אני פה, כי אתם צריכים פסיכולוג. פסיכולוג יתקשרו ל-05-300. מה נראה לכם שאני אתן לכם את המספר שלכם? ביי וערב טוב.